לקחתי את ההסעה. אבא, אני צריך את האוטו! לקח לי את האוטו. נו, לא נורא, יש את המאזדה. הגיע לבית של איציק. לא עונה. לא עונה. מתקשר את תמיר, שהוא גם אח, גם עובד בבריכה, וגם הנכד של איציק. תמיר, תוכנית אלפא, קוד 3, מאזדה. שתי קטנות, אתה כאן. מה הולך לי? גבר, לא מצב. לא אחריי, בוא. פורצים לבית של איציק. יא תמיר, פתח שם, תכנס לו. שנייה. מצאנו את המפתחות. קח גם עוגה על הדרך. בורחים מהחשודים. רואה מצלמת מהירות. מאיץ. קולט שחטפתי דוח. מפליל את איציק. מגיע לבית ספר. נזכר שאני יודבטניק. עושה פרסה, חוזר הביתה. בדרך, עוצר בכלבו שכבר מנחם. עוד פעם מצלמת מהירות. עוד פעם מאיץ. חוטף דוח. עוד פעם מפליל את איציק. נכנס לקיבוץ. מגיע לבריכה. שלום, יש לך מנועים? פוגש את תמיר, שהוא גם אח, גם עוד גונב את המאזדה וגם הנכד של רחל. סבתא, תכניסי אותו, בן דוד שלי. נכנס לבריכה. קולט שיש מלא מנועים. חוזר למזנון. תמיר, תביא לי ארטיק, כפוף. 15 שקל. קולט שזה יותר יקר מבית בהרחבה. הולך לכלבו. מי לרשום? על איתי או על יונתן? על הנעורים. איתי! שיט, הנה נתי! פוגש את עופרה. היי איתי, יש מצב שאתה בא לעבוד בזיווה? בורח לאוהל. פוגש את החבר'ה. מה קורה? בוכים על זה שאין לנו חדרים. בוא'נה, טובי מעדיף לתת החדרים למכינה מאשר לנו. כן, יש פה ילד בן 15, מזכיר חבר, מה זה? זה פשוט שערוריה, זה מה שזה. מתפזרים לחדרים. גנבתי את המאזדה, אכלתי על חשבון הנעורים ואין לי חדר. בקיצור, אני יודבטניק. Cracking Gangnam Style. Gangnam Style. Cracking Gangnam Style. Break your nuts now. Crack. Pistachios. Cracking Gangnam Style. Break your nuts now. Crack. Pistachios.